חדשות ספורט יום רביעי, 4 במאי, היום בגומלין של חצי גמר ליגת אלופות, 10 בערב, שידור ספורט 5, ריאל מדריד מול מנצ'סטר סיטי. באנגליה מנצ'סטר סיטי ניצחה 4-3 את ריאל מדריד, והיום כאמור משחק הגומלין חצי גמר ליגת אלופות. אתמול ליברפול העפילה לגמר ליגת האלופות עם ניצחון 3-2 בספרד על ויה ריאל. במחצית ויה ריאל הובילה 2-0, אבל ליברפול הפכה את התוצאה במחצית השנייה, וליברפול ניצחה בספרד 3-2 את ויה ריאל, וליברפול העפילה לגמר ליגת האלופות. אז אתמול במשחק הגומלין ליברפול ניצחה בחוץ בספרד את ויה ריאל 3-2, ליברפול העפילה לגמר ליגת האלופות, כאשר במשחק הראשון באנגליה ליברפול ניצחה 2-0 את ויה ריאל. במשחק שהיה בשבוע שעבר, כאמור, ליברפול ניצחה לפני שבוע 2-0 את ויה ריאל. כדורגל. דראפיץ' יאמן את הנבחרת הצעירה במשחקים שלה בשני המשחקים שנותרו לה, בשני המשחקים שנותרו לה במוקדמות אליפות אירופה לנבחרות צעירות. דראפיץ' יאמן את הנבחרת הצעירה בשני המשחקים שנותרו לנבחרת הצעירה במוקדמות אליפות אירופה לנבחרות צעירות מול לטביה בסן מרינו. כדורגל, וזאת תחתית, וזאת תחתית ליגת על. במקום ה-12 הפועל ירושלים 27 נקודות. במקום ה-13 מכבי פתח תקווה 24 נקודות. כאמור, מתחת לקו האדום, מקום 13 מכבי פתח תקווה 24 נקודות. אחרונה סוגרת את הטבלה מקום 14 נוף הגליל 24 נקודות. זאת הייתה תחתית ליגת העל, זאת הייתה תחתית ליגת העל, כאשר בתום העונה שתי האחרונות ירדו לליגה השנייה, לליגה הלאומית. זו הייתה תחתית ליגת העל, שני מחזורים לפני סיום העונה. כדורגל, וזאת סמרת טבלת הליגה הלאומית מחזור אחד לפני הסיום. זאת סמרת טבלת הליגה הלאומית מחזור אחד לפני הסיום. ראשונה בני ריינה 61 נקודות. במקום השני כפר קסם 60 נקודות. שלישית נס ציונה 58 נקודות. זאת אומרת, טבלת הליגה הלאומית מחזור אחד לפני הסיום. כאשר שני הראשונות יעפילו בתום העונה לליגת העל. עד כאן חדשות ספורט. יום נעים לכולם, כל טוב, להתראות.